וגם את זה אנחנו נעשה. התקנות יעברו? יש חשש לשנות בקואליציה? הדריכות בקואליציה שנבנתה לאורך כל היום נמצאת עכשיו בשיאה. אופוזיציה בתוך הקואליציה. אולי אפשרית כשיש קואליציה מאוד רחבה. היא בוודאי בלתי אפשרית בקואליציה המונה 60 חברים. מי שלא יתמוך לא יוכל לרחוץ בניקיון כפיו. ככה אי אפשר לנהל מדינה. גדעון סער מתכוון בעיקר לשלושה שסומנו כמורדים פוטנציאליים, חברי הכנסת מאזן גנאים מרע"מ, ג'ידא רינאוי זועבי ממרצ ועידית סילמן מימינה. לאורך היום הופעלו עליהם לחצים כבדים. חברת הכנסת עידית סילמן מאוימת באופן שיטתי. המשטרה חייבת להיכנס לחקירת האיומים האלה, בדיוק כפי שפתחה בחקירה על שליחת הקליע לבנט. בינתיים נדמה שמרץ והעבודה ככלל יתמכו בתקנות למרות ההסתייגות העקרונית. מפלגת העבודה תפעל להשיג הסכם מדיני לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני במקום להצביע על הוראות שעה של המצב הנוכחי. אבל כרגע הקואליציה הזאת היא הקואליציה החשובה ביותר והטובה ביותר למדינת ישראל, ולכן מפלגת העבודה תמשיך לעשות כל מאמץ כדי להשאיר אותה. ועדיין בקואליציה ממש לא בטוחים שיהיה להם רוב להעברת החוק, ובעוד שגדעון סער מתעקש להעלות אותו להצבעה בכל מקרה, אחרים חושבים שעדיף להימנע מהפסד. אף אחד לא אמר שהחוק חייב לעבור היום. יש לנו זמן עד סוף יוני, אנחנו צריכים להתארגן, אנחנו צריכים להיות פה חכמים. ויש גם מי שכבר מכירים בכך שאולי ייכשלו בהעברת התקנות והן פשוט יפקעו. הנחיתי את מערכת הביטחון למפות ולבחון איזה מהתקנות, אם בכלל, ניתן להביא כהוראה של מפקד האזור למקרה שהחקיקה תתעכב. אבל מצב כזה כמובן יהיה לא רק מכה למצב החוקתי ביהודה ושומרון, אלא גם למצב הפוליטי בקואליציה. גדעון סער כבר אמר שהיא לא תוכל להתקיים. נפילה של החוק תגלה אם סער התכוון לזה כפרשנות או כאיום.